כלל היא באה תמיד לאחר, ביום שלישי או רביעי. איפה היא מתארחת? זה וואחד נסיעה, אתה יודע מה זה שחר? איפה מתארחת? ארמון? נכון. בפיקוד. פיקוד. היא יוצאת, זאת אומרת, היא באה הביתה, אז היא תמיד הולכת לבית קפה. אני אומר, פעם היה כזה דבר שאמרת, מסעדות או בתי קפה.